בר מצווה לכלב. אכן תמונות קשות. I perform bar mitzvahs because it's a blessing for the animals. Baruch Eloheinu. בווידאו מיוחד שנערד לכבוד האירוע, הכלב אלוויס קורא מתוך התורה. השכם בבוקר התקבצו מאות החברות והחברים בתנועות הרפורמיות והקונסרבטיביות בהובלת רבנים ורבות בכניסה לרחבת הכותל נחושים להתפלל בבצוותה עם ספרי תורה. אני רואה את תפקידי לחבר את הקהילה הרפורמית האמריקאית לישראל ולתגבר את הנוכחות הרפורמית ואת התנועה הרפורמית בישראל. אנחנו נחמים על נשמתה של מדינת ישראל.